שלום וברוכים הבאים לעוד סרטון למתחילים בעברית. היום אנחנו נלמד איך להזמין קפה בבית קפה בישראל. אנחנו נלמד את זה בדרך הכי קלה שיש. אז בואו נתחיל. אני הולך היום לבית קפה. אתה הולך היום לבית קפה. אנחנו הולכים היום לבית קפה. לאיזה בית קפה אנחנו הולכים היום? אולי לבית קפה בתל אביב, אולי לבית קפה בחיפה, אולי לבית קפה בירושלים. לאיזה בית קפה אתה רוצה ללכת? לאיזה בית קפה אתם רוצים ללכת? אנחנו רוצים ללכת לבית קפה בתל אביב. אוקיי, אז אנחנו הולכים לבית קפה בתל אביב. איזה כיף. אני מכיר בית קפה ממש טוב בדיזינגוף. זה בית קפה חדש. זה בית קפה טוב. יש שם קפה טוב. אני אוהב קפה. בבית קפה אני מזמין קפה שחור. אני לא אוהב קפה עם חלב, אבל אני לא אוהב קפה קפוצ'ינו. אני אוהב רק קפה שחור. בישראל, ישראלים אוהבים קפה שחור, אז אני מזמין קפה שחור. אני גם רוצה עוגה. איזה עוגה יש בבית קפה? בבית קפה בתל אביב יש הרבה עוגות. למשל, יש עוגת שוקולד, יש עוגת גבינה, יש עוגת בננה. איזה עוגה אני אוהב? אני אוהב עוגת שוקולד. אז אני קונה עוגת שוקולד אחת וקפה שחור אחד. כמה זה עולה? אני שואל את המלצר, כמה זה עולה? המלצר אומר, זה עולה 30 שקל. 30 שקל? זה יקר. למה זה יקר? המלצר אומר, ככה. אוקיי, אני משלם 30 שקל למלצר. אני גם נותן טיפ למלצר. אני נותן 5 שקלים טיפ למלצר. 5 שקלים זה מספיק טיפ ל-30 שקל. הקפה היה טוב מאוד וגם העוגה. עכשיו אני רעב. אני רוצה עוד משהו לאכול. אני שואל את המלצר, מלצר, מה יש לאכול? המלצר אומר שיש סלטים. אוקיי, איזה סלט יש? המלצר אומר, יש סלט ישראלי, יש סלט יווני, יש סלט ערבי, יש סלט איטלקי ויש סלט קיסרי. אני שואל, מה זה סלט ישראלי? הוא אומר, סלט ישראלי זה סלט רק עם מלפפון, עגבניה, בצל, פלפל, מלח ולימון. אני אומר, אוקיי, זה טוב. אני רוצה סלט ישראלי, בבקשה. כמה זה עולה? המלצר אומר, זה 60 שקל. אני אומר, 60 שקל? אתה משוגע? אתה לא נורמלי. אני לא משלם 60 שקל לסלט. אז המלצר אומר, אוקיי, אז אין סלט, אז פעם הבאה אני אוכל רק עוגה בבית קפה ושותה קפה וזהו. אז זה היה הסרטון למתחילים לעברית בבית קפה. אני מקווה שאהבתם את הסרטון ונתראה בסרטון הבא. תודה.